שלום, שמי דינה, אני מורה לבלט. בסרטונים הבאים אנחנו נעבור על אבני היסוד של הבלט הקלאסי, על החוקים שבו ועל הרגלי העבודה שמאוד חשובים לשיעורי הבלט, להתפתחות של כל תלמיד ותלמידה. אנחנו נחבר את הבלט עם היכולות האישיות של כל אחד מהמתרגלים והמתרגלות כדי שהם יוכלו להתפתח יפה ולהתפתח נכון ולהיות רקדנים חכמים. היי, אני רוצה להציג בפניכם את אדווה, בת 10 וקצת, הילה, עוד מעט בת 10. עכשיו אנחנו נראה לכם איך אנחנו מיישמות את ארגון האגן במנח נכון. אנחנו קוראים לזה תפוחים בסל. האגן הוא כמו סל מלא תפוחים. ועכשיו אנחנו מפילות את התפוחים מהסל ומחזירות את הסל למקום. ושוב מפילות ומחזירות. וזה הדבר המומלץ. כי כשאנחנו עושים להכניס הבטן, תכניסי את הבטן חזק חזק, תכניסי אלה את הבטן, תכניסי את הישבן, תרימי את הראש. זה דבר לא טבעי. לא נכון, לא נוח, וגם לא מחזיק מעמד. תנשמו. עכשיו, תעשו את כל התפוחים בסל בכלילות, ולחשוב על הדימוי שיש לכם סל, והתפוחים נופלים, ועכשיו אתם מחזירות את התפוחים ומיישרות את הסל. אז להפיל את התפוחים ולהחזיר אותם. אחד הדברים החשובים בקשר ללבוש ולהכנה לשיעור הבלט זה איזה סוג של נעלי בלט אנחנו נקנה. ישנן אופנות שונות של נעלי בלט, מפוצלות וכאלה עם שרוך וכאלה בלי שרוך. לפי מחקרים הוכח שלתלמידים בשנה הראשונה, ולא משנה באיזה גיל, רצוי שתהיה סוליה מלאה ולא מפוצלת. הדבר הזה מחזק את האחיזה ברצפה ואת מנח כף הרגל. אז בנות, תראו את הסוליה שלכם. אני רוצה שיראו את הסוליה. אתם רואים? סוליה ארוכה ואחידה וכזאת יצרה כדי שמרכז הגוף יתמקד במרכז כף הרגל. עכשיו נמשיך עם מנח כפות הרגליים. כפות הרגליים, כשאנחנו עושים עמידה ראשונה, ותעשי יד ועמידה ראשונה מאוד פתוחה, מאוד, עוד, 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 זה אדווה עושה מנח של כפות הרגליים עמידה ראשונה שעדיין לא מתאימה לה. אולי בהמשך, עוד שנה, עוד שנתיים, היא תוכל לעשות ככה. אבל כרגע, מה שקורה זה שה-turn out נופל. מפילה את כפות הרגליים, את הקשתות, וזה מצב לא טוב לכף הרגל. הילה, תעשי גם את turn out לסדר את התפוחים בסל. אצל הילה, הילה כבר יודעת להרים את הכפות, את כפות הרגליים, כי היא לומדת כבר שנתיים בלט. אדווה, תסגרי טיפונת את כפות הרגליים, ככה, ותרימי את הקשתות. אפשר להגיד לה להרים את הקשתות, להרגיש איך היא דורכת על שני הצדים האלה, כש... כל מנח הגוף מסודר. ואז הטרן אאוט מתבצע ממפרקי הירך, דרך הברכיים ודרך כפות הרגליים. וכל פעם שקשתות כפות הרגליים נופלות קדימה, זה התפקיד שלי בתור מורה, להסביר לה, להזכיר לה, להראות לה. וככה לאט לאט היא נכנסת להרגל עבודה נכון. והילה טיפונת את המרפא קדימה ושוב תפוחים בסל. את התפוחים בסל אנחנו צריכים לעשות שוב ושוב עד שזה נכנס להרגל שלנו, ואז זה משפר לנו את היציבה לחיים בכלל ולא רק לשיעור בלט.
בתוך הרגלי עבודה של הבלט הקלאסי ישנם ארבע חוקי יסוד שהם יסוד של כל הבלט הקלאסי. חוק אחד הוא ארבע נקודות קדימה. זאת אומרת, הגב, חלק הקדמי והאחורי של הגוף, בלי גפיים וראש, תמיד ממוקד לכיוון החזית. ארבע נקודות זה 1, 2, 3, 4. אלה ארבע נקודות שצריכות תמיד ללכת ביחד במקביל. עכשיו אנחנו נראה לכם מה זה לא ארבע נקודות. סובבי את האגן לצד אחד, או לצד שני, או את הכתפיים, לא. ארבע נקודות קדימה. 1, 2, 3, 4, מסובבות, ממוקדות לאותו כיוון. כשאנחנו מסתובבות לצד השני, אנחנו מסתובבות עם כל ארבע נקודות, תסובבו לצד שני, כן? ואנחנו לא עושים קודם כתפיים ואחר כך אגן, לא. ארבע נקודות קדימה. החוק השני הוא נושא ה-turn out. תמיד, תמיד, בכל תנועה ובכל מצב, אנחנו מסובבות את מפרקי הירך החוצה. זאת אומרת שהברכיים צריכות וכפות הרגליים צריכות לפנות החוצה, שזה דבר מאוד לא הרגלי, וזה דבר שאנחנו צריכים להתרגל אליו שוב ושוב ושוב עד שזה נעשה חלק מההתנהלות שלנו בתוך שיעור בלט. אבל זה לא משהו שצריך לעשות בחיים הרגילים, כשאנחנו הולכים לטייל, כשאנחנו הולכים לסופר או לבית ספר, אז אסור ללכת ככה, כי זו הליכה לא נכונה והיא עלולה להזיק. אז אנחנו נלך תמיד עם הרגליים קדימה כמו שצריך ללכת. אבל בבלט אנחנו משנים את הראש. המצב הזה של רגליים בטרן אאוט נותן לנו יתרונות בהרמת רגל לגובה, בכיוון אסתטי של כל הגב, כף, כל הקו של הגוף מתארגן לפי הטרן אאוט. ולכן אנחנו עושים בכל תנועה ותנוחה, הבלט הקלאסי עובד עם טרן אאוט ועם ארבע נקודות קדימה. החוק השלישי הוא זה שמנח האגן קשור אליו. תעשו תפוחים בסל רגע, ואז אנחנו מקבלים גב ארוך, זקוף, עולה למעלה, ולא נוקשה. ויחידה אחת רכה וגמישה, אבל לא מחולקת. זה לא מחולק לחלק הזה, או תסובבי רגע אחד הצידה רק את האגן. לא, הכל יחידה אחת זורמת. והגב הארוך והמתארך הוא זה שגם נותן לנו את הקו הקלאסי. אבל הקו הקלאסי הוא קו שהוחלט על ידי מלך לואי ה-14. והמלך הוא היה מאוד מלכותי, וזה מה שנותן לנו את התחושה המלכותית בתוך בלט קלאסי. החוק הבא מדבר על האורך של כף הרגל. כף הרגל צריכה לעשות פוינט בכל פעם שאין לנו משקל על כף הרגל. או בקפיצה, או בהושטת רגל קדימה, או הצידה לכל אחד מהכיוונים, או בהרמת הרגל כלשהי, בכל רגע ורגע נתון, אנחנו עושים פוינט. אז עכשיו תראו לנו בנות איך אתן עושות פוינט כשאתן עושות בטמן טונדו קדימה. פוינט. ולחזיר לראשונה. יופי, עכשיו הצידה. פוינט. ולחזור לראשונה. ואחורה, פוינט. ובאותו זמן, תישארו רגע, באותו זמן אנחנו צריכות להקפיד גם על הרגל שעומדים עליה, גם על הרגל התומכת שלא טיפול. הקשת, הנה הקשת קצת נפלה. זה עבודה מאוד סיזיפית, עבודה לא פשוטה. לחשוב על כל הגוף בו זמנית. הבנות צריכות לחשוב גם על הרגל התומכת שלא טיפול, גם על הרגל העובדת שהולכת לאחור, גם על הפוינט, גם על התפוחים בסל, גם על הראש ועל הזקיפות, ובהתחלה שמים את היד על המותן. אבל בהמשך אנחנו ניקח את היד קדימה, ואז תעשו את היד קדימה, ואז יש לנו את הקו האסתטית, יש את הרגל רגע של הארבסק. אחד
אחד מהדברים החשובים בהרגלי עבודה זה איך אנחנו משתמשים ומשתמשות בבר. העמידה על יד הבר היא לא צריכה להיות צמודה מדי. עכשיו הילה, בואי תעמדי ליד הבר. יפה. ואדווה, תעמדי ליד הבר. הילה, תעמדי קצת קרוב לבר. ואנחנו רואים שכבר הכיוות של היד משפיעה על הכתף, משפיעה על עמידה לא נוחה ולא רגילה. ואדווה, תזרחקי קצת מהבר ושימי את הבר, את היד למר העליון. ואנחנו רואים שמרווח, עכשיו הילה תזוזי למרווח הנכון. ואיך אנחנו מודדים? זה מצב נכון של החזקה. אפשר להחזיק קצת קדימה. איך אנחנו מודדים את זה? תעמודנה בעמידה ראשונה, ידיים למטה, שתי ידיים למטה, ואנחנו נעשה ראשונה ושנייה. ברגע שהבר הוא מתחת לזרת, זה המקום הנכון לשים את הזרוע. אז עוד פעם, נוריד את הידיים, נפתח קדימה ולצד, ואני רואה שהילה יכולה לזוז עוד טיפונת שמאלה, כדי שהיד תהיה יותר מאורכת, ולניח את היד. וזה המנח הנכון של הזרוע על הבר. המרחק בין תלמיד לתלמידה, תלמידה לתלמידה, צריך להיות לפחות כאורך הזרוע, ואם קצת יותר. יופי. ועכשיו יש ממש מרחק טוב אחת מהשנייה, תורידו את הידיים. ועכשיו, כשאתן עושות בטמן טונדו, תעשו קדימה תנועה כזאת, ועכשיו אפילו תרימו את הרגל, ואין מפגש בין הרגליים, וזה לא מפריע. כשיש יותר מקום בסטודיו, אפשר לרווח. כשיש פחות מקום, אפשר לצמצם את המרחק, ועדיין תעשו טנדו קדימה, ותרימו קצת את הרגל, ולהוריד, ולסגור. לא מפריע אחד לשני. עכשיו בואו נראה כשיש יותר צפיפות. עכשיו זה כבר מתחיל להפריע. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נפנה קצת, קצת באלכסון עם הרגליים, ועכשיו תעשו תנדו קדימה, ותרימו את הרגל, והנה, זה לא מפריע. ותסגרו לראשונה, ותעשו תנדו אחורה, באותו מצב, אחורה, וקצת להרים את הרגל, וזה לא מפריע. ועכשיו תעשו תנדו הצידה ולהרים את הרגל ואין שום בעיה. עוד דבר שחשוב מאוד להרגלי עבודה זה איך אנחנו פונות מצד אחד לצד השני. אז אנחנו נראה לכם שתי דרכים, אחת נכונה ואחת לא נכונה. תסתובבו לצד שני. אז הילה עשתה את הדבר הלא נכון. עשינו את זה בכוונה. ואדווה עשתה את הדבר הנכון. כדי להראות לכם, מצד לצד מסתובבים רק עם שתי ידיים אל הבר ועם תפנית אל הבר. עכשיו בואו נעשה את זה עוד פעם מפה ושתיכן עושות נכון. אתן עומדות ומסתובבות לצד שני. 3, 4. זהו. זה הדבר הנכון.